ליושב ראש הכנסת שלום. קודם כל עכשיו אתה רואה גם את הפנים שלי. שמי רוזנבאום גבריאל, תעודת זהות 01651691. תודה רבה על האיחולים, אבל לא זה שיפתור את הבעיה. אני יודע שאתם מבינים את מצוקתי, אבל לפתור את המצוקה הזאת יש גם דרך מעשית, וזה מה שאני מבקש מכם. אני צריך סיוע משפטי, ואני צריך עתירה מנהלית, ולעתירה מנהלית אתה לא הולך בלי עורך דין. לא בהתנגדות ביצוע השטר, ולא בעוד כמה עניינים שבבית המשפט. לבית המשפט, אם אתה הולך לתבוע פיצויים, אתה לא יכול ללכת לבד. אתה חייב לקחת עורך דין. וסיוע משפטי לא נותן לי עורך דין. זה מה שאני מבקש מכם. גם לרישיון נהיגה, אם אתה יודע כמה עולה היום תיק בנושא רישיון נהיגה, זה לפחות 10,000 שקל. ולי אין את הכסף הזה, ואף אחד לא מוכן לממן לי עורך דין. בשביל זה אני פניתי לבקש את עזרתכם, שסיוע משפטי ייתן לי את הסיוע מה שאני צריך.